מתחילים עמוד 72. אז אנחנו חייבים לעשות איזשהו סיכום ממה שלמדנו, כדי לנסות להבין מה שהולך פה. המוסר של הרב קוק הוא מוסר מאוד שונה מספרי מוסר רגילים. ספרי מוסר רגילים מדברים איתנו על המידות. ענווה, כעס, להיות נדיב לב, אכזריות. מדברים על המידות, מביאים לנו דברי חז"ל, מה מידה טובה, מה מידה רעה, לתאר מה, איך צריך להתנהג, עצות מעשיות. הספר הרב של מוסר של הרב קוק, הוא הולך בדרך אחרת לגמרי. הוא מציג רף מאוד מאוד גבוה של שאיפה אנושית. וכשאתה מגיע לשאיפה הזאת, לרמה הזאת, אז הכל נהיה קל מאוד. כי אתה נהיה אדם עם, עם, עם רמה, עם קרבה לשם יתברך, שהופך אוטומטית את כל המעשים שלך וכל המידות שלך למתוקנות. לכן זה דרך שונה. אז אנחנו ראינו שהרב קוק הסביר לנו שצריך לאהוב את השם יתברך. עכשיו הוא, כשדיבר על אהבה, הוא דיבר על שתי רמות של אהבה. הרמה הראשונה של אהבה היה מידת הכרת הטוב. אתה אוהב את השם בגלל שאתה שם לב על כל הטוב שהוא גומל לך. אחר כך הוא הגיע, אבל יש מדרג יותר גבוה. שאתה אוהב את השם בגלל גדלותו, בגלל שהוא טוב, בגלל שהוא אמת, בגלל שהוא אלוקים. ואז הוא שאל את השאלה, זו מדרגה מאוד מאוד קשה. איך אפשר לעבוד את השם, לעשות נחת רוח ליוצרינו, ולא לחשוב על עצמנו. ונתן על זה שתי תשובות. תשובה אחת, אם אתה מבין מה זה לעבוד את השם, נתנו את המשל של הבן אדם שהציל מיליוני אנשים, שהוא לא צריך שום שכר, כי השכר הכי גדול זה ההרגשה שהוא עשה דבר כל כך, כל כך, כל כך, כל כך טוב. כל כך טוב. אחר כך הוא אמר לנו תשובה שנייה. והתשובה השנייה הייתה שיש קשר, זאת אומרת שאתה צריך להבין מה זה לעשות רצון, לעשות נחת רוח ליוצרינו. אתה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא מה הוא רוצה, הוא רוצה שהעולם יהיה מתוקן. זה הרצון שלו, לעשות נחת רוח ליוצרינו, זה לעשות שהעולם יהיה מתוקן. בתוך העולם יש מי יש? יש אני. אם אני מתקן את עצמי, אני גם עושה נחת רוח ליוצרי, ואני גם מתקן את עצמי. אבל אני צריך להבין, לעשות את זה בשביל, בשביל כבוד שמו יתברך, לא בשביל עצמי, וזה הייתה המדרגה שהגענו בשיעור הקודם. עכשיו הפרק זה נקרא המשך שלימות העבודה, בשבע ההבנה ובהשגת אמיתת המציאות והחיים. וואי, אין דברים, דברים לא פשוטים. עכשיו, הוא מגיע, אז אנחנו ראינו מידה אחת, מבחינה מציאותית דיברנו על מידה אחת, זה מידת הכרת הטוב. כשהוא יפנה את מידת הכרת הטוב, הכרת הטוב להשם יתברך. כנראה שמצטער מזה גם כן, הכרת הטוב לבן אדם שעושה לנו טוב. אבל הוא לא הרחיב את הדיבור על הכרת הטוב בין בני אדם. הוא היה, זה הכרת הטוב היה בין אדם לריבון העולמי. עכשיו שעלינו מדרגה ושאבינו שאנחנו הבנו שצריך לעבוד את השם בשביל השם יתברך, אז אנחנו נגיע למידת הענווה. מה זה מידת הענווה? מידת הענווה להבין שכל מה שיש לי זה מאת השם יתברך. וזה הדברים, אני אומר בצורה מאוד מאוד פשוטה, אני מזכה שאני לא מוריד יותר מדי את הדברים העליונים שלו. והנה, בכלל הדברים האלה אנו לבדים שפחה של מידת ענווה, ואיך היא תכלית כל הטוב האמיתי. זאת אומרת, כי ברגע שאתה ענב, זאת אומרת, אתה לא במרכז. מי במרכז? אלוקים במרכז. ושוב יהיה פה קשר. בין ענווה, בין אדם לחברו, לבין אדם, בין אדם למקום.
כי ברגע שאתה מבין שאתה בורג לעבוד את השם יתברך, אתה לא מתקנא בבורג אחר. כי מה שחשוב זה התכלית הסופי. זה כמו בקבוצה, במפעל, בישיבה, במזכירות, בכל דבר, שאנשים עובדים. אם מה שחשוב להם זה המטרה, זה המטרה. אז כל אחד עובד כדי להגיע למטרה זו. ואף אחד לא מפריע לשני, כי מה שחשוב לכולם זה המטרה הסופית. אבל אם אנשים נמצאים באחד הדברים האלה, אם לצורך עצמם, אז כל אחד זה מפריע השני, הוא ייקח קצת מהכבוד ומהמקום שלנו. ולכן מה שלמדנו שצריך לעבוד את השם, לעשות נחת רוח ליוצר, זה מכין את מידת הענווה. כי כל מאחי הבריאה והמציאות בכלל סידר השם יתברך, על פי האופן שנמלא רצונו בנגותינו, על פי חוקיו אמיתים שהם חיי עולם. אנחנו הבנו שמה זה לעשות רצון השם, זה לחיות על פי התורה, שהיא מביאה טוב לאנושות כולו. וטעם זה הדבר שסידר אשרינו במילוי רצונו. הוא סידר שאיך אנחנו נהיים משוערים, כשאנחנו עושים רצונו, יותר שאנחנו רוצים רצונו, לא בשבילנו, אלא בשבילו, אני יותר מאושרים. כדי שהגיענו השלימות היותר נכבד ונשגב וקדוש, שכל חפציו לא ישבו בו, שהוא עשיה את נחת רוח לפניו יתברך. אתה מגיע למדרגה שכל יותר שאתה מבטל את עצמך לעשות את הדברים בשביל השם יתברך, סוף סוף אתה עושה רצונו, וזה נותן לך את השלימות, את השלימות הכי גדולה. אתה לא עושה בשביל השלימות שלך, אבל זה יהיה התוצאה שאתה תגיע לשלימות עצומה. ותראה, כל זה, כל זמן שאדם מדמה עם עצמו, שמצד עצמו יש בו חשיבות, יש לו על זה המשכה, שעל כל פנים יעשה הטוב שהוא הטוב המצווה בשביל שיגיע לו טוב, ואין הוא יכול כל כך להבין שכמעט שיש בזה הדבר מילוי רצון הבורא, נמצא שזה נשגב ונכבד ויקר מכל יקר ועילוי שבעולם כולם, ואין קץ ותכלית, ואם כן אין מקום בשכל פחיתות, גדול הוא שיהיה נערך טוב המגיע לו מצד עצמו. אז אדם צריך פה להבין שכל מה שיש לו זה לא מצד עצמו, אלא מצד מה יש לו? מצד הקדוש ברוך הוא. לכן אסור לו להתגאות, כי אם הוא יתגאה, אז הוא לא הבין שום דבר. הוא לא הבין שאנחנו נמצאים פה לעבוד את השם, והשם רוצה שנעבוד אותו ושאנחנו נשתלם. אבל היכולת הזאת להשתלם, ממי היא באה? ממנו יתברך. ולכן הוא אומר, כן, אז אבל כשיבין האדם שכל עילוי שיכול לחשוב על עצמו, אין זה בחוק עצמו כלל, שגם עילוי המציאות היותר שפל רק מיד הבורא יתברך הוא לא, זאת אומרת שאדם יבין שכל מה שיש לו בא ממנו יתברך ולא מעצמו, מעצמנו. זאת אומרת, האדם עשה משהו טוב, אז הוא יכול לחשוב, וואי, עשיתי משהו טוב, אני אדם גדול, אני אדם נפלא. מה שעשית טוב, אתה שייך להשם יתברך. עשית בגלל הכוחות שהשם יתברך נתן לך. אין לך שום דבר משלך. אז כדי להגיע למדרגה הזאת, זאת אומרת, היה מאוד מאוד קשה להגיע למדרגה הזאת. הוא מדבר איתנו על מדרגות מאוד מאוד גבוהות. אז הוא הכין אותנו שאתה, על ידי זה שהמקום שלנו בעולם, מה אנחנו עושים בעולם? אנחנו נמצאים בעולם לעשות נחת רוח. אז אם אני אעשה רוח לא, אף על פי שאני משתלם בעצמי בגלל שאני עושה נחת רוח, אני מבין שמה שאני משתלם בעצמי, אני לא צריך להגיד תודה לעצמי, אני צריך תודה לריבון, להגיד תודה לריבון העולמים. כן? שגם עילוי המציאות היותר שפל, כן? כל דבר הכי שפל שהיא מתעלה, ממי זה בא? רק מיד הבורא יתברך הוא לו. ושפע הקדוש הוא שמנשאו. זה השפע של הקדוש ברוך הוא שמלא אותו. וכמו שכתוב, ונבטרה תרבני. אם כן, הכל שלא יתברך,
ומצד עצמו אינו כלום. וכיוון שאין האדם יכול לציין בעצמו כמעט עניין האפס הגמור, זה מאוד קשה לחשוב על עצמנו שאני כלום, כלום, כלום. מכל שכן שיקנה לו קניין בנפשו על ידי זה הציור, שמצד עצמו אפס ממש, אך על כל פנים, ראוי לאדם לציין בעצמו שכל הרעות הן רק הידר הטוב, כמו שכתוב הרמב״ם ז"ל ומורה נבוכים, זה אנחנו נסביר מחר, כי זה בכלל לא פשוט. רק אנחנו נסכם את הקצת שהצלחנו להבין, שכשאדם עובד את השם יתברך למען השם יתברך, ואז הוא מגיע לאיזה סוג של שלימות, צריך להבין שהשלימות הזאת היא לא ממני, אלא היא ממנו יתברך. אבל להגיע למדרגה זו, זאת אומרת, גם להתמלא וגם להרגיש שאתה אפס, זה דבר שהוא מאוד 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 קשה, כן? יש רבנים גדולים שהיו חותמים, אני הקטן, כן? עכשיו יש פה, שהוא רצה גם כן לכתוב, אני הקטן, כן? מענה. אתה לא יכול לכתוב את זה, כן? רק מי שבאמת גדול ובאמת מחשיב עצמו קטן, כן? יכול לכתוב את זה. אם אתה כותב את זה, אתה כאילו מתגאה שאתה מסוגל להגיע לענווה כזאת, כן? זה לכן, אל תכתוב אני, אל תכתוב אני הקטן. זה ביטוי ששרי, שרק מי שבאמת הגיע לענווה ולא מודע לענווה שלו, שיכול להגיד את ה... להגיד את הדבר הזה. הוא מביא אותנו לרמות, הרב קוק, לרמות, ממש שונה מספרי מוסר רגילים. הוא מביא אותנו לרמות, לא בעשייה, ספרי מוסר משרקשים נתנו לעשות ככה, לעשות ככה, יתנאי ככה, יתנאי ככה. הוא מנסה, הרב קוק, להעלות אותנו, לעבוד את כל המציאות שלנו, לאיזשהו שכל המציאות שלנו יעבוד את השם, ולא אנחנו חשובים, ואם אנחנו נצליח ללכת בדרך זו, אז נהפוך לנביאים בקלות מאוד. תודה רבה. יש לנו פה מניין? כן, רבי חמינה קשר מרצה קודש הקודש את ישראל.